אנחנו נמצאים בדלתה כרמל, יש לנו אורחת מאוד יקרה לבינו, וגם אורחת שהיא תמכה מאוד בכל הנשים בישראל, לא רק בדרוזיות או ערביות. ועכשיו היא באה, גילה, אני רוצה, אהלן וסהלן אגב. אולי שאני מתרגשת, שאני מתה להיות כמוך, זה האמת. מה הבעיה? להתמודד. אוקיי, אז את באת היום בגלל, כאילו, להקים מרכז שערים. נכון, בדלית אל כרמל. כן. שמדובר כאן במרכז שייתן מענה לכל הצעירים מעל גיל 18, משתחררים גם, חלקם משרתים בצבא, עושים שירות לאומי או אזרחי, מגיעים והם פשוט צריכים הכוונה. אז במרכז צעירים יש הכוונה, גם יש את ההכוונה של חיילים משוחררים ויש הכוונה ללימודים אקדמיים, יש קורסי פסיכומטרים מסובסדים, יש הכוונה לגבי תעסוקה, ממש סדנאות, איך כותבים קורות חיים, לאן מגישים, יש לפעמים גם השמות למקומות עבודה. צעד זהב לכיוון נכון. לגמרי. אני חושבת שכאן הצעירים והצעירות בדלית אל כרמל מגיע להם את האפשרות הזאת. איך עלה לך הרעיון הזה, כאילו בדלית אל כרמל ספציפית? האמת שגם דיברתי על זה באופן כללי באחד מהכנסים, פנו אליי חלק מהחברים שלי, אסואן, והם אמרו שהם רוצים ומעוניינים לקדם את העניין הזה גם בדלית אל כרמל. בדקתי כאן את הנתונים מבחינה אובייקטיבית, מדובר פה בעיר עם המון צעירים, שחייבים לקבל את הזכות הזאת, ואני מקווה שזה גם יהיה כבר מהזמן הקרוב ביותר, עד סוף השנה בוודאות, ויוכלו להיעזר בזה. זה פשוט כתובת, כי אני אתן רק דוגמה, אני חוקקתי חוק של שנת לימודים חינם לחיילים משוחררים, והם צריכים לדעת איפה הם יכולים ללמוד. אז כל המכללות באזור הגליל, כל המכללות באזור הנגב, המרכז האוניברסיטאי באריאל, כל המכללות בירושלים. אז אם הם באים לכזאת אופציה ויש להם אפשרות גם ללמוד, ועוד את השנה הראשונה בחינם. אנחנו יכולים לעזור לעצמנו כאילו לבקש מהמדינה, איך אנחנו יכולים לבקש מהמדינה שלפחות הלימוד יהיה נמוך יותר. אתה יודע, זה ממש גבוה. סולם מאסלו זה בסוף. תראי, בעיקרון בשנים האחרונות לפחות הצלחנו לעצור את העלאה. כבר השכר לימוד הוא מוקפא, לפחות עד סוף שנת 2013, ואני מקווה שעד אז החזון שלי לתת את האפשרות ללימודים חינם, אני מאמינה מגיל 3 חודשים ועד אחרי תואר ראשון. אז לאט לאט זה כבר מתחיל להתקדם, אני מקווה שנצליח. כבר מגיל 3, יש היום יהיו משנת הלימודים הקרובה לימודים חינם למי שילכו מגיל 3 לגני הילדים, ועל כן צריך לתת את האפשרות הזאת, לחסוך את העלויות מההורים, לשלב כך גם נשים שתוכלנה לצאת לעבודה ולהשתלב במקומות תעסוקה, לרכוש השכלה, ללמוד, ואלה דברים שלדעתי ישנו את פני התמונה ויוכלו לסייע לצעירים, לזוגות צעירים, להורים. מה החלום שחלמת פה ועד עכשיו לא הגשמת אותו? תראי, יש לי הרבה חלומות, אני רוצה לראות כאן... תקשיבי, החיים שלך היא בעצמה הצלחה. תודה. אז תגידי לי, באמת, מה חלמת עד עכשיו ולא הגשמת אותו? תראי, יש לי הרבה שאיפות, כמו שאת רואה, זאת אומרת, אני מציבה את זה כתוכניות ארוכות טווח. יש לי ממש תוכניות אסטרטגיות ארוכות טווח בנושא חינוך בעיקר. אני רוצה לראות פה חינוך שוויוני ומלא ובהישג יד לכולם. אם זה נשים, ואם זה גברים, ואם זה יהודים, ואם זה ערבים, ואם זה דתיים וחילונים. זאת אומרת שיש פה צריכה להיות הרמוניה. מדינת ישראל היא מאוד רבגונית, ואת הפסיפס האנושי המצוין הזה אני שואפת לראות כיעד ממש טוב, כהון אנושי שצריך להשקיע בו, כך שאני רואה בקו שאני מתווה, לפחות מהתחומים שאני אחראית עליהם תמיד, זה להסתכל לתוכניות ארוכות טווח ולהוביל את הקו שאני מדברת עליו, לפתוח את הדלת עבור כולם, על מנת שיוכלו גם לשלב הורות, קריירה, פרנסה, ושיהיו חיים טובים בסך הכל הכללי. את מאמינה שיש הרבה אפליות במדינת ישראל? ברור. אוקיי, אנחנו מיעוט, אנחנו מבינים שאנחנו בנות מיעוט, כאילו מיעוט, אוקיי? אולי גם היהודי במדינה אחרת, גם לא מקבל כמו שאנחנו מקבלים במדינת ישראל. אני מאוד אוהבת במדינת ישראל, אבל מה שכן, במרכאות... לא צריך להתנצל על זה שאנשים הם מיעוט, צריך לתת את השוויון הזדמנויות המלא. בדיוק. ועל כן, לתפיסתי, כפי שאני מאמינה, צריך ליצור איזשהו מסלול ברור לחובות וזכויות, ככה יוצר את השייכות האמיתית
למדינה ולתת את הכלים לכולם ללכת יד ביד. אני באופן כללי, גם כשהייתי יושבת ראש אגודת הסטודנטים באוניברסיטה בבן גוריון, תמיד דאגתי שכל הסביבה הקרובה שלי, גם כל בעלי התפקידים הבכירים שהיו איתי באגודה, זה התחיל משם להבין שכשכולם עובדים ביחד ומסתכלים בגובה העיניים ובשותפות אמיתית, ההצלחות הן ניכרות, וממש האחווה שקיימת הופכת למשפחה אחת גדולה שיש למען אותה מטרה, ואז לא צריך להתנצל אם זה מיעוט ערבי, אם זה מיעוט ספרדי, אם זה מיעוט אשכנזי או כל מיני דברים שבאמת, אני חושבת שבעידן שלנו הם באמת לא רלוונטיים בשיח. צריך לתת את ההרגשה הטובה, את השייכות ואת השוויון המלא של הזכויות וגם החוק. טוב לשמוע ממך. רציתי לשאול אותך שיש יתרונות וחסרונות במגזר שלנו, במגזר הדרוזי, אז מה לפי דעתך, מה החסרונות במגזר שלנו, ואני מקווה שתענה לי בכנות. תראה, יתרונות רבים, כן? נתחיל מהיתרונות האינסופיים, אם זה בהכנסת האורחים המאוד לבבית, אם זה בלקיחת אחריות, שרוב בעצם רוב הדרוזים גם לוקחים חלק בחובה של השמירה על המדינה, השירות הצבאי, לוקחות חלק מהאנשים בשירות הלאומי, לתת את המענה הזה גם כן, להרגיש את ההוויה שמדינת ישראל היא מדינה שפועלת למען שוויון ההזדמנויות גם בקרב העדה. לדעתי, אחד מהחסרונות הבולטים זה שיש בעיה של מתן קרקעות לצעירים והצעירות, שזה יוצר תסכול עמוק. אני שומעת אותו הרבה, אני מנסה לחשוב איך אפשר לייצר פתרון לבעיה הזאת, שהבעיה הזאת קיימת גם לצערי בקרב כלל הצעירים והצעירות במדינת ישראל, יהודים, לא משנה למי, שיש את הבעיה של לרכוש דירה ולגור ולהתמקם במקום. אני חושבת שבעדה הדרוזית זה בא יותר לידי ביטוי, כי זה גם בא ברקע של מנהג שידוע שמתחתנים, אז קודם כל בונים את הבתים, וזה מאוד מעיב על העניין של הצעירים כשבאים לכאן בעניין הזה, וזה יוצר גם לעתים תחושה מאוד קשה על עצם הנתינה והשירות, ובעצם מה מקבלים סביב ההיבט הזה. אני חושבת שכאן צריך לחשוב איך נותנים את המענה האמיתי ואת הפתרון. יש לנו קצת מנטלת קשה, את יודעת, אישה דרוזית וזהו. אז כאילו אנחנו מתגייסים לתרגל חיילת או זה, יש לנו במרכאות, אני מכירה את כל הבעייתיות בהיבטים האלה. אז זהו, צריך קצת יותר באמת פתיחות לעניין של, כפי שאמרתי, של משקל החובות והזכויות, שזה כן מאוד מאוד דומיננטי בנושא של הגברים וקצת פחות בנושא של הנשים, אבל אני חושבת שזה יכול לפתוח מאוד מאוד את הדלת. ככל שיותר נשים דרוזיות ישרתו, אם לא בצבא נניח, אז בשירות לאומי, למען האזור, למען נניח היישוב הדרוזי חזרה, הן יכולות לקבל שנת לימודים חינם, זה יכול לעזור להם בלימודים האקדמיים, ובעתיד זה יכול לעזור למשק הבית, מבחינת המקום עבודה שהן תעבודה וכו'. אני חושבת שכל הדברים האלה הם צריכים להיות קצת יותר ביותר פתיחות לעצם המקום הטהור, שיש לפעמים בעיות שהן מושלכות גם על הצעירים של צעירים הדרוזים, אבל אי אפשר לראות אותם רק בקונטקסט של העדה הדרוזית, אלא לבחון אותם בקונטקסט הכללי של הצעירים ולהבין שזה לא משהו אישי נגד, אלא יש פה באמת בעיה שצריכה, כן, חייבים למצוא לה פתרון. כאילו, זה ממש חובה למצוא לה בעיה. למה במדינה שלנו אנחנו חייבים ללחם עד שנגיע למה שאנחנו... לא, כי יש בעיה, יש מונופול מאוד גדול של מינהל מקרקעי ישראל, שהוא חולש על כל אדמות המדינה. יש בירוקרטיה מאוד כבדת משקל, שמנסים להתמודד איתה. אז אנחנו חוקקנו מספר חוקים בכנסת הנוכחית כדי לנסות ולהקל על ההליכים הבירוקרטיים ולנפץ את המונופול שנקרא מינהל מקרקעי ישראל. אני לא אומר לך שזה הוקוס פוקוס, אפשר לעשות את זה מהיום למחר, אבל כולי תקווה שכבר, איך אומרים, מכירים את הבעיה ויש את האצבע לומר, הנה, פה נמצאת הבעיה, יש גם סיכוי לפתרון, ואני מקווה שהפתרון יהיה גם כמה שיותר מהר. בטח שאת נסעת לחו"ל. נכון, הייתי בהרבה מדינות בעולם. אוקיי. מה החסרון של מדינת ישראל? בשוויון. אני לא שווה אותה בסוריה ובירדן, אני משווה אותה כאילו תראה, בעיקר תשתיות, תחבורה, וזה באמת השר שלנו, צריך לציין שהוא עובד מאוד קשה וכן מקדם את הנושא הזה, אבל יש לו בור ענק שהוא צריך לסתום. כי בכל מקום שאת באה בעולם, אם זה את חושבת שזה אולי בישראל וכל כך שחלת?
כאילו מכל העולם זה בישראל, לא רק יהודים, לא רק ערבים, לא רק דרוזים, לא רק הולנדים, לא רק... התחבורה, יש פה בעיה קשה, הנה בהולנד לדוגמה, את יכולה לראות באמסטרדם, רכבות מהירות ורכבות ממש ברחובות הרגילים, זאת אומרת ברחובות הראשיים, רכבות ושבילי אופניים ותחבורה ציבורית והכל בעלויות מאוד מינימליות, שכל אחד ואחת מהאזרחים יכולים להשתמש בהם. היום במדינת ישראל זה עדיין מסורבל, והכבישים רק עכשיו מתחילים להתפתח, רכבות כמעט ואין. נשיא מדינה, אוקיי? מה את עכשיו יושבת, מה את היית משנה במדינת ישראל? מה החוג הכי חשוב שאת נותנת עכשיו? לדעתי, כמו שאמרתי, בראש ובראשונה חינוך, כי חינוך זה הפתרון במענה לכל, ומשם הייתי מתחילה. עכשיו אני רואה את עצמם קצת בלחץ, אז... תודה רבה.